שלום לכולם, שמי דני וייסילגיץ', מאמן אתלטיקה בתחום הכדורסל. אני מאמן אתלטיקה מזה כבר 7 שנים. התחלתי את לימודיי בווינגייט וגבעת וושינגטון, ולאחר מכן הכשרתי את הידע בספרים, מאמרים ומחקרים שקראתי עם השנים. ובעזרת הייר אני נותן ליווי לכדורסלנים צעירים בין הגילאים 15 עד 21 שרוצים לפרוץ גבולות, שרוצים לקבל תהליך ליווי למשך עונה שלמה. מאמן אתלטיקה אישי שמלווה אותם גם בפן האישי, הפרונטלי, וגם דרך הדיגיטל. הליווי של הייר וגם העבודה שלי עם הספורטאים שלי בנויה בעצם על ידי עקרונות. כל ספורטאי שפונה אליי, אני מקנה לו את הבסיס. אני מראה לו איך לבנות בסיס של ספורטאי אתלט, כי על הבסיס הזה נוכל לבנות את שאר העקרונות ולחזק את כל שרירי הגוף על הבסיס החזק שלנו. אנחנו עושים מתיחות כל יום, כי כל יום אנחנו צריכים להימתח, אפילו כמה פעמים ביום. והמעטפת עצמה של התוכנית אימון מותאמת לכל ספורטאי ברמה האישית. זאת אומרת שאנחנו צריכים לדאוג שהתוכנית מותאמת לסגנון המשחק של הספורטאי, לעמדה שלו אם הוא קלעי או רכז, ליכולות שלו ובעצם גם ליתרונות ולחסרונות שיש לו על פני המגרש. ככה נוצרה תוכנית האימון של הייר, הנותנת מעטפת לאורך כל השבוע, וכמובן שזה גם מותאם לעונה עצמה של הכדורסלן, בין אם זה פגרה, קדם עונה או העונה עצמה.